אני והים והשמש, כתבה ריקי זקן. אני לא פוחד מהים, הים חבר שלי. יושב משקיף עליו, והים מכל צדדיי, מעניין מהים חושב עליי. אני בשקט והגלים רועשים, מעניין איך הם מרגישים. בכל מקרה, זה הדדי, אני אוהב את הים, והים אוהב אותי. גולש, קופץ, או רק מביט בגלים, והם מביטים בי. אני לא פוחד מהגלים, הם חברים שלי. הים אוהב את השמש, בסוף כל יום הוא נשאר איתה לבד. כאשר הולכים כולם, מגיע תורה של השמש לצלל לים. מעניין על מה הים חושב כאשר צונח הערב. בכל מקרה, זה הדדי, הים והשמש אוהבים אחת את השני. מעניין מה מספר הים לשמש בסופו של כל יום. מעניין אם השמש לוקחת איתה את הים לחלום. בכל מקרה, זה הדדי, אני אוהב את הים ואת השמש, והם אוהבים אותי. יום קיץ, כתבה ריקי זקן. ביום קיץ חם, נסענו אל הים. והכחול בעיניים, חגיגת אינסוף, והנה אני מטייל על החוף. מריח כמו קוקוס של מקדם הגנה, מתקרב אל שפת הים ורץ בחזרה. גלשנים חוצים גלים, הנה הם יורדים, הנה הם עולים. גלשנים צבעוניים. והים צלול
והגלים עלו, וכולם בחוף התפעלו, שחו וצללו. רצתי אל הים, דילגתי בין גלים, רציתי להיות דג, שמנמן, עם סנפירים, וחליפת קסקסים. ולהיות מתחת למים, כמה זמן שרק ארצה, אבל בא גל גדול וניפץ את החלום הזה. על שפת הים, בין כל היחפים, מצאתי צדפים יפים. אשמור לי אותם למזכרת מיום קיץ חם. חכם בשמש, כתבה ריקי זקן. קיץ והים שמח, ואני חכם בשמש, קרם הגנה מורח. השמש חמה, נעימה. והים קורא, בוא להתרענן עם דגים להתתנן. ואני חכם בשמש, כובע מצחייה חובש, וקופץ למים כמו גולש. גל בגל מתנגש, גל בגל נשבר, ואני חכם בשמש, אני נזהר. לא נסחף לגלים רחוקים, למרות שהייתי רוצה להיסחף עד הקצה. אני חכם, נשאר קרוב, נותן לגלים לסחוף אותי לחוף. קיץ והים שמח, אני חכם בשמש, שוב מתמרח.
השמש חזקה והחום עולה. שום קרן שמש לגופי לא תתפתל. אני חכם, יושב בצל, שותה מים ופרי אוכל. וחוזר אל הגלים, אני חכם בשמש, שומר על הכללים. מדוזה, עליזה. סיפור קיץ, עליז. כתבה ריקי זקן. גברת מדוזה יצאה אל הבריזה בים הגדול, צוללת וחותרת. את מי תפגוש היום, הגברת? והנה בפינה מאחורי צדף דג זהב מתרוצץ ללא ערף. ראה מדוזה עליזה, האם אפשר? שאל אותה ושחה יחד איתה. מדוזה ודג זהב שוחים יחדיו, את מי הם יפגשו עכשיו? והנה בפינה מאחורי עצה דקה ירוקה וקטנה, סוסון ים דואר אנה ואנה. ראה מדוזה עליזה ודג זהב שוחים יחדיו, האם אפשר? שאל אותם ושחה יחד איתם. מדוזה ודג זהב וסוסון ים, את מי עוד הם יפגשו בדרכם? והנה בפינה בין צדפות כסופות חותר צב קטן, סביבו בועות. ראה מדוזה עליזה דג זהב וסוסון ים, האם אפשר? שאל אותם ושחה יחד איתם. והנה נגד הרוח שוחה לו דג נפוח, האם אפשר? שאל אותם ואי אנה שוחים כולם. ראתה מדוזה שהיא נגד הבריזה, הסתובבה מעט מים איתיזה. בים הגדול צוללת וחותרת ולביתה חוזרת. בין שטפות כסופות מצב קטן היא נפרדת, להתראות צב קטן. ליד הצד דקה ירוקה, סוסון ים בשינה שוקע, להתראות סוסון.
בתוך צדף דג זהב נכנס לישון. להתראות דג זהב. מחר גברת מדוזה שוב תצא אל הבריזה, ובין אלמוגים תפגוש את חבריה הדגים. הגלידה של בנימין, כתבה ריקי זקן. בנימין אוהב גלידה ותמיד הוא מתלבט איזה טעם עדיף לו באמת. וגלידות עומדות בתור, באיזה טעם עליו לבחור. אם יאכל גלידה תות, יגיע אל ארץ הפטפוט, וגלידה בטעם וניל משגרת אותו לירח בטיל. תות נוצץ לבנימין קורץ, תות אדום אומר שלום, נראה מתוק כל כך היום. אך אם יאכל גלידה תות, יגיע אל ארץ הפטפוט. ובארץ הפטפוט כולם לובשים רק אדום ומפטפטים רק על תות ועל תות כל היום. בנימין לא יודע, קשה לו להחליט, אולי עדיף גלידת וניל. אך אם יאכל גלידת וניל, הוא יגיע לירח בטיל, ובירח השקט בלתי רגיל. על הירח מרחפים ושותקים, אפילו לא שרוקים, ובנימין אוהב לשרוק לפעמים. הוא מוכרח להחליט בין תות לבין וניל. בנימין לא בטוח, על פניו חולפת רוח. הוא לא יודע באמת האם בארץ תות מפטפטים ואם על הירח יש רק שקט. ואת מי יפגוש בארץ תות, ואת מי יפגוש על הירח, והאם ימצא חבר עצוב או חבר שמח. והנה פרפר עובר, שלום לבנימין אומר, היי שלום פרפר חבר. הפרפר על גלידת התות עצר. ומזמין את בנימין. אכלו הפרפר ובנימין גלידה בטעם תות, ונעלמו בארץ הפטפוט.
ונגמרה ההתלבטות. כשאתה שמח, כתבה ריקי זקן. היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אתה חופשי לשבת על הדשא. ובן ירוק זורח, היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אף אם תבוא צירה, להטיל יראה. והיא תראה כמה אתה מתוק, היא לא תעקוץ, אף צירה את יומך. לא תהרוס. תראה, גם תראה, יכולה להיות חברה, ועל העוקץ בבטן לשמור. תראה, כשאתה שמח, אתה יותר גיבור.